כמה קשה זה להישאר עם אנרגיות כל היום. בעבודה הזאת שאתה עצמאי, פשוט מטורף. אתה, כל יום יש לך עליות, כל יום יש לך ירידות, קורה לך שבוע נוראי, פתאום משהו אחד קורה ואתה בעננים. מי שבעולם הזה באמת יודע כמה קשה זה לשמור על הראש שלך כל הזמן באנרגיות טובות, אנרגיות חיוביות, נראה לי זה המתכון, ההצלחה. ברגע שאתה מצליח לשמור על המוח שלך, על הראש שלך, על המחשבות שלך כמו שצריך, לשמור עליהן חיוביות כל הזמן, אתה יכול להמשיך. כשאתה עצמאי אז הכל פשוט נופל עליך, לא משנה מה, כאילו מה קורה, גם אם אין עבודה אתה צריך להמציא לעצמך עבודה, כל הזמן לחשוב איך לקדם, כל הזמן לחשוב איך לשפר, אין לך את מי להאשים בסופו של דבר, מי שיש לך להאשים זה את עצמך. חשוב לא להיות קשה עם עצמך יותר מדי, אבל אתה כל הזמן צריך לחשוב על מה אתה הולך לעשות, כי אי אפשר להישאר יציב כל הזמן, חייבים לעלות, לחשוב איך אתה מקדם, איך אתה עולה. כשאתה עובד בחברה אצל מישהו אחר, גם אתה יכול להאשים את הבוס שלך, אבל פה האשם היחידי זה אתה. טוב, השבוע נתקענו קצת מבחינה טכנולוגית, הגענו לרמה מסוימת שאנחנו לא מסופקים יותר מדי מהמוצר, אבל קשה לנו לשפר אותו טכנולוגית מבחינת ידע. אז השבוע היינו קצת במקום, בגלל זה החלטנו לכתוב למלא מלא אנשים מהעולם הזה מתעסקים במניות, לשלוח להם הודעה, לשאול אותם מה הם חושבים על האתר, אם הם אוהבים את האתר, אם יש דברים שהם חושבים שאפשר לשפר באתר, מה אפשר להשאיר באתר. ככה אנחנו באמת יכולים לעשות החלטה שקולה, באמת להתמקד באתר ולשפר אותו מבחינה טכנולוגית, אם זה אומר להביא משקיעה, אם זה אומר להביא מתכנת ולתת לו אחוזים מהחברה ולהפוך את המוצר ליותר טוב, או שבאמת כאילו אנשים בכלל לא אוהבים את המוצר הזה, אנחנו בכלל לא בכיוון ואז פשוט נחשב על משהו אחר. בגדול זה לפנות לכמה שיותר אנשים בשביל לקבל את ההחלטה הכי נכונה בשביל הקהל שלנו ולא מה שאנחנו באמת, מה שאנחנו חושבים. יכול להיות שאנחנו נחשוב שהמוצר הזה הכי טוב בעולם, אבל יכול להיות שאף אחד זה לא מעניין אותו. אבל הכי חשוב זה להישאר טוב פה בראש. אם אתה פה טוב בראש, אפשר לעשות הכל.